רק אני רוצה קצת לפתוח, למעשה דיברנו על שני, שני סוגים של ריביות, ריבית אפקטיבית וריבית חוזית או ריבית נקובה. אני אתחיל דווקא עם הריבית הנקובה או החוזית, למעשה מהשם שלה משתמע מה המשמעות של הריבית הזאת. לדוגמה, זה שאתם באים עכשיו רוצים לקחת הלוואה מהבנק, אז רשום בחוזה שלכם מול הבנק איזושהי ריבית, רשום לדוגמה 10% בשנה, אבל רשום, רשום שהיא מחושבת... כל פעם או פעם בחודש. מה הכוונה? שבכל חודש תצטרכו להחזיר איזשהו סכום כסף לבנק. זה לא שאתם יכולים להגיד לו, תקשיב, הריבית היא שנתית ואני אחזיר לך פעם בשנה. לא. כל חודש אתם מחזירים. ומעצם העובדה שכל חודש אתם מחזירים, בסופו של יום, כאשר תעצרו ותסתכלו על הריבית שבפועל שילמתם, זה יהיה יותר מ-10%. למרות שזה היה רשום בחוז, לכאורה אתם יכולים להגיד לבנק, רגע, רשום 10%, אבל בפועל... שילמתי יותר. למה שילמנו יותר? כי למעשה יש את המנגנון של ריבית דריבית. זה לא שאני משלם ריבית רק על מה שאני לקחתי בהתחלה, אלא אני משלם ריבית גם על מה שהצטבר עד לאותה לא נקודת זמן. זה המנגנון של ריבית דריבית. ריבית על ריבית. הריבית הזאת שבפועל אנחנו משלמים, זאת הריבית האפקטיבית. ולכן כאשר אתם בוחנים או מעריכים חלופות כאלה ואחרות, וזה לא רק נוגע להלוואות, זה נוגע גם לחסכונות, תסתכלו על הריבית האפקטיבית, כלומר הריבית בפועל ששילמתם על כל הסיפור הזה. בדרך כלל זאת ריבית שתהיה יותר גבוהה מהריבית הנקובה, שוב מעצם מנגנון התשלום הזה של ריבית דריבית. ושוב אני אומר, ככל שמספר הפעמים שבהן, נניח בתקופה מסוימת הריבית מחושבת, לדוגמה, אם הריבית חושבת פעמיים בשנה, בשנה בהשוואה לשש פעמים בשנה, אז מן הסתם ככל שהיא מחושבת יותר פעמים, אז הריבית האפקטיבית... תהיה יותר גבוהה. אמנם לא בהפרשים גבוהים, אבל היא תהיה יותר גבוהה, בסדר? אז בואו נעשה איזושהי דוגמה, נתחיל קצת לחמם את המנועים, והכול יהיה בסדר. נתונה ריבית, שימו לב, אפקטיבית חודשית. כלומר, אם הייתי מפקיד 100 שקלים היום, בעוד חודש הייתי מקבל, אם זה אחוז אחד, 100 שקלים בתוספת אחוז אחד, אפקטיב, אוקיי? בפועל הייתי מקבל אחוז אחד. מה שרוצים לדעת פה, היא מהי הריבית האפקטיבית השנתית, אוקיי? אם רשום אחד... אחוז אחד לחודש, כמה זה? שנתי. אז כהרגלנו, אנחנו מציגים דבר ראשון את הנתונים, הסימונים הם כאלה, ה-RP, ה-P זה מה-period, אוקיי? התקופתית, הריבית התקופתית במקרה הזה, ורשמתי בכוונה r של months, תתנצלו לי על האנגלית, אבל אין מה לעשות, יותר נחמד לרשום months מאשר לרשום חודש, הריבית החודשית היא אחוז אחד, זה מה שנתון, אוקיי? התקופתית, התקופה הקטנה הזאת היא חודש. שלוש, ה-R EFF זה קיצור של אפקטיב, הריבית האפקטיבית השנתית, זה מה שאני מבקשים ממני למצוא בשאלה. כלומר, נתונה לריבית תקופתית של חודש, ואני רוצה להגיע לריבית אפקטיבית של שנה. עכשיו, אם אני בא ומסתכל על ציר הזמן, אז ציר הזמן שלי הוא שנה או 12 חודשים, כלומר, כל חודש יש לי אחוז אחד, זה ברור? עכשיו, ברור לכם שהריבית האפקטיבית לא תהיה אחוז אחד כפול 12, למה? כי לפני שתי דקות אמרתי לכם שהאחוז הזה מצטבר על האחוז הזה, והאחוז הזה מצטבר על מה שהצטבר על הנקודה וכן הלאה וכן הלאה. זה לא סתם הכפלה פשוטה ב-12. נכון. 12. יפה. השלב הבא, למעשה להבין שאני צריך לעבור פה מריבית אפקטיבית של תקופה קטנה. למה תקופה קטנה? אני רוצה לעבור מחודש. לריבית אפקטיבית של תקופה גדולה שזה שנה. שוב, מתקופה קטנה שהיא חודש לתקופה גדולה של שנה. במקרה הזה, כל הריביות הן במונחים אפקטיביים. שימו לב, לרגע לא הזכרתי את המושג ריבית נקובה בשאלה הזאת. כרגע המהות שלכם הוא ריביות אפקטיביות בלבד. ולכן, מאחר, ומה לעשות בשנה, זה לוח לא השנה הגרגוריאני, יש 12 חודשים, לא אנחנו המצאנו את זה. זה ככה, 12 חודשים בשנה, אז במסגרת החישוב, על מנת לעבור מחודש לשנה, אני אצטרך לעלות בחזקת 12. איך? יש את הנוסחה הזאת של ריבית אפקטיבית, שימו לב, רק כשמדובר בריביות אפקטיביות, ריבית אפקטיביות של התקופה שאני רוצה להגיע אליה, שזה שנה, התקופה הגדולה, למעשה זה 1 פלוס הריבית התקופתית, אבל שימו לב, ה-RP פה הוא אפקטיבי. בסדר? הוא כבר במונחים אפקטיביים, rp, rp, מונחים אפקטיביים, בחזקת כמה פעמים מחושבת הריבית במהלך אותה תקופה. כן. נכון, נכון, בדיוק. זה לאן שאת רוצה להגיע. המטרה שאת רוצה, התקופה הגדולה במקרה הזה. אני בא ומציב את הנתונים, התקופה הגדולה במקרה הזה זה שנה. 1 פלוס הריבית התקופתית שהיא כבר במונחים אפקטיביים של אחוז 1 בחזקת 12 כי זה 12 פעמים בשנה מחושבת הריבית. בפועל אתם רואים שהריבית למעשה אפקטיבית היא 12.68 למרות שלכאורה שה... זה אמור להיות 12 נכון? אבל שוב יש פה ריבית שהוא חישוב ריבית דריבית ריבית על הריבית ובפועל אתם לא יכולים לבוא בטענות ולהגיד, רגע, סגרנו על 12% לשנה ובפועל יצא ששילמנו 12.68. זאת הריבית האפקטיבית וזאת הריבית שקובעת בסופו של דבר מה ששילמתם. אתם לא יכולים לבוא בטענות לאף אחד אחר. זה מנגנון התשלום. שאלות? לא. יפה. פה טיפה שיניתי את השאלה כדי לתקוף נוסחה אחרת של הריביות האפקטיביות. גם פה... נתונה ריבית אפקטיבית, אבל רבעונית, אוקיי? אני מזכיר, רבעון מורכב משלושה חודשים. תמיד יש את הנטייה ואת הבלבול בין לחשוב שרבעון מורכב מארבעה חודשים. לא. בשנה יש ארבעה רבעונים, וכל רבעון זה שלושה חודשים. נתונה ריבית רבעונית אפקטיבית בגובה 6.12%. בסדר. כן. שואלים אותנו, מהי הריבית האפקטיבית החודשית? מה בעצם אני שואל? לעבור מתקופה גדולה של רבעון לתקופה יותר קטנה שהיא חודש. <אח> כן, אני אראה איך שאני עושה את זה. למעשה הריבית האפקטיבית שנתונה לי פה היא ריבית לרבעון 6.12% והמטרה שלי היא להגיע לריבית תקופתית, במקרה הזה חודש, גם במונחים אפקטיביים. אז אם אנחנו מסתכלים על ציר הזמן, אז ריבון, התפקסתי על ריבון אחד, אבל כמובן שזה אותו דבר גם לריבון השני, השלישי והרביעי, ריבון מורכב משלושה חודשים, כל הריבית על הריבון היא 6.12%, אני בעצם רוצה למצוא את הריבית לכל אחד מהחודשים האלה. אז, אם קודם היה לי מעבר מריבית אפקטיבית של תקופה, קטנה לתקופה גדולה. במקרה הזה יש לי מעבר מריבית אפקטיבית של תקופה גדולה, היא הרבעון, לתקופה קטנה שהיא החודש. גם במקרה הזה מדובר רק על ריביות אפקטיביות. שימו לב, גם פה לא הזכרתי את המושג ריבית נקובה. מעבר בין ריביות אפקטיביות בלבד, כמו שאמרתי קודם, בכל רבעון יש שלושה חודשים ולכן. במסגרת השימוש בנוסחה אני צריך לעלות בחזקת שליש או לחלופין להוציא שורש שלוש. הנוסחה היא זאת, זאת הנוסחה ששוב בין מעבר בין ריביות אפקטיביות אבל מתקופה גדולה לתקופה קטנה. קודם מה שראינו זה תקופה קטנה לתקופה גדולה חודש לשנה, פה למעשה מרבעון אני יורד לחודש, כלומר מתקופה גדולה יותר לתקופה קטנה יותר. אז או שאני עושה את זה בצורה של שורש, ואז זה שורש שלוש, למה? כי יש שלושה חודשים ברבעון, מציב את הריבית, יוצא לי שני אחוז לחודש, או שאני מעלה בחזקת שליש, מתמטית זה בדיוק אותו דבר. כל אחד ומה שנוח לו, או בחזקת שליש, או שורש שלוש, הריבית האפקטיבית החודשית היא שני אחוז, בהינתן שהריבית האפקטיבית הרבעונית היא 6.12%. ברור לכולם? אוקיי. Yeah. Okay. עד עכשיו דיברנו רק על ריביות אפקטיביות. עכשיו אני מכניס לכם את העניין של ריביות נקובות. נתונה ריבית נקובה שנתית, או הריבית החוזית, מה שרשום בחוזה שלנו מול אותו גוף פיננסי, 14%. 14%, אבל היא מחושבת פעמיים בשנה. כלומר, כל חצי שנה... מחושבת הריבית, וזה לכן בפועל זה לא יהיה 14%, זה יהיה יותר מ-14%. חשבו מהי הריבית האפקטיבית החציונית, החצי שנתית, זה השלב הראשון. אז סימון של ריבית אה, נקובה, 14%, רשמתי n שווה 2, למה? כי מחושבת פעמיים בשנה, כל חצי שנה. והמטרה שלי היא להגיע לריבית תקופתית. במקרה הזה של חצי שנה. אני מסתכל על ציר הזמן, במהלך השנה או 12 חודשים, 12 חודשים, יש לי ריבית נקובה של 14%. זה ברור? עכשיו, מה שמבקשים ממני זה למצוא את הריבית לחצי שנה. שאלות? במקרה הזה, בניגוד למה שהיה קודם, אני רוצה לעבור מריבית נקובה שנתית לריבית תקופתית חציונית, אוקיי? משנה אני רוצה לרדת לחציון, ושימו לב, זה במונחים נקובים. כלומר, כל הסיפור הזה של העלאה בחזקה, הוצאת השורש, הוא כרגע לא רלוונטי. הוא לא רלוונטי כי אני עדיין במונחים נקובים. קודם הייתי ישר במונחים אפקטיביים, פה אני במונחים נקובים. כמו שאמרתי, יש לי מעבר מריבית נקובה. לריבית תקופתית שהיא כמובן גם ריבית אפקטיבית. אז מספר החציונים זה שוב אותו לוח שנה, יש שני חצאי שנה בשנה ולכן נחלק בשתיים. הנוסחה היא פשוט חלוקה מתמטית פשוטה של הריבית הנקובה במספר הפעמים שבהן הריבית מחושבת במהלך השנה. אז במקרה הזה הריבית לחצי שנה היא אותה ריבית נקובה של 14%, ומאחר ורשום, והיא מחושבת פעמיים בשנה, חילקתי בשתיים. כלומר, הריבית החציונית, או הריבית לחצי שנה, היא 7%. שאלות? שימו לב, לא הוצאתי שורש. בסך הכל חלוקה בשתיים, כי נקודת המוצא שלי הייתה ריבית נקובה. כן, אבל אתה עוד צריך גם לשים את זה בחזקת חציונית. כן, אנחנו עוד מעט נגיע לזה. שימו לב, בסעיף השני, שזה המשך ישר לכל מה שקרה פה, מבקשים את הריבית האפקטיבית השנתית. ברור לכולם שהיא תהיה יותר מ-14%, נכון? אם היא תהיה פחות, כנראה או שטעינו בחישוב, או שהייתה איזושהי טעות אחרת. זה חייב להיות יותר מ-14%. מתי זה יהיה שווה ל-14% האפקטיבית לנקוב? מתי זה יהיה שווה? מתי הריבית האפקטיבית השנתית תהיה שווה? בדיוק, אם הריבית הנקובה היה, הייתה רשומה בשאלה כמחושבת פעם אחת בשנה, אז הריבית האפקטיבית הייתה שווה לריבית הנקוד, הנקובה, כלומר 14%. כן, אבל בגלל שאם זה מחושב פעמיים בשנה, אז יש לי את המנגנון של הריבית דריבית, יש לי ריבית על הריבית, במקרה הזה. אז במקרה השני יש לי שוב ריבית נקובה של 14%, אחוז. היא מחושבת פעמיים בשנה, אבל המטרה שלי היא להגיע לריבית אפקטיבית שנתית. זה הנתון. מחושבת פעמיים בשנה. כן, כן, רשום, רשום. פעמיים בשנה, אם חושבת. כן, כל חצי שנה יש ריבית. כן. כן, חציונית, פעמיים בשנה, חציונית. כן, זה בדיוק אותו מינוח. אז שימו לב, גם במקרה הזה יש לי ריבית נקובה שנתית של 14%. מצאנו קודם לכן שהריבית החציונית או כל חצי שנה היא שווה 7%, ומה שמבקשים ממני זה להגיע לריבית האפקטיבית לכל התקופה. אתם איתי? לכל התקופה. למעשה מה שאנחנו רוצים לעשות פה זה לעבור מריבית נקובה המחושבת תקופתית לריבית אפקטיבית שנתית. אנחנו נעשה את זה צעד צעד, כמובן שאפשר לעשות את זה במכה אחת, עוד שנייה אני אראה את זה, אבל קודם כל אני רוצה להתוות אצלכם את הרעיון איך אני עובר מריבית לריבית ואיך אני מגיע למטרה שאני רוצה להגיע אליה, ואז אחרי זה אני אראה לכם את הדרך המקוצרת. אז יש לי מעבר מריבית נקובה לריבית תקופתית אפקטיבית. הצע... הצעד הראשון זה מעבר מריבית נקובה לריבית תקופתית. מה שעשינו בסעיף א', אני חוזר על זה בכוונה עוד פעם. מספר החציוני בשנה הינו שניים, ולכן מה שאני אעשה, אני אחלק בשתיים כמו שעשיתי קודם. שוב, התחלתי מריבית נקובה, מחושבת פעמיים בשנה, הריבית... האפקטיבית לחצי שנה או לכל חציון היא 7%. זה מה שרשום פה. שאלות עד כאן? הצעד השני זה כבר עברתי מריבית נקובה שנתית לריבית של חציון. אני רוצה מהריבית החציונית הזאת, או הריבית לחצי שנה, לעבור חזרה לריבית אפקטיבית שנתית. ברור לכולם שזה לא סתם הכפלה ב-2, כי אז אני אחזור עוד פעם ל-14%. מה שאני בעצם צריך לעשות זה לעבור מהריבית האפקטיבית החציונית שאליה הגעתי קודם לכן בצעד הראשון, אני רוצה לעבור לריבית אפקטיבית שנתית. במקרה הזה, סיימתי את הסיפור עם הריבית הנקובה, אני מסתכל עכשיו על מונחים אפקטיביים בלבד, אוקיי? מעבר מריבית אפקטיבית חציונית שהיא התקופה הקטנה, לריבית אפקטיבית שנתית שהיא התקופה הגדולה. ולכן, מה שאני צריך לעשות, זה במסגרת הנוסחה, לא סתם לכפול בשתיים, אלא לעלות בחזקת שתיים. למה? בגלל שיש ריבית על הריבית. כלומר, יש לי את הריבית של החצי החצ... שנה הראשונה, שזה שבעה אחוז, ואז יש לי ריבית של שבעה אחוז של החצי שנה השנייה, שמתווספת גם על הריבית שנצברה בח... בחצי, שנה... בחצי השנה הראשונה. בדיוק. אפשר לעשות את הכל, עוד מעט אני אעשה את הכל במכה אחת, כן? שאלה? אם זה היה ריבון לשנה, אני ריב... בחזקת נכון, בדיוק. שימו לב, ריבית אפקטיבית של תקופה קטנה חציון לתקופה גדולה שנה, ולכן אני משתמש בנוסחה שרלוונטית לריבית אפקטיבית. 7% זה הריבית התקופתית, האפקטיבית, שזה 7%. העליתי בחזקת 2 כי יש שני חצאי שנה בשנה. ושימו לב, הריבית האפקטיבית היא 14.49, כאשר בנתונה שלה היה רשום ריבית נקובה 14%. למה זה יותר גבוה? זה יותר גבוה כי יש מנגנון של ריבית די ריבית. אני משלם ריבית גם על הריבית שנצברה עד לאותה נקודה. זה לא סתם הכפלה פשוטה בשתיים. יש דרך נוספת לעשות את זה, ולעשות את זה בצורה ישירה, אוקיי? כשאני מתחיל מריבית נקובה ואני רוצה להגיע לאיזושהי ריבית אפקטיבית. המעבר הישיר הזה הוא בא לידי ביטוי בצורה הזאת. הריבית הנקובה השנתית, כמו שראינו, מחושבת פעמיים בשנה. נכון? כל חצי שנה היא מחושבת. אנחנו רוצים להגיע לריבית אפקטיבית שנתית, נכון? יש לי ריבית נקובה שנתית, מחושבת פעמיים בשנה, אני רוצה להגיע לריבית אפקטיבית שנתית. הנוסחה שלמעשה מאגדת את הכל ביחד, ו... משתמשים בה כאשר אני רוצה להגיע למונחים אפקטיביים. למעשה, r אפקטיב של התקופה שאני רוצה להגיע אליה, במקרה הזה ה-N שלנו יהיה year, כי זאת השנה, ריבית אפקטיבית שנתית. פה, אתם רואים את הפעולה הזאת? זו אותה פעולה שעשיתי קודם לכן בנפרד, בצד הראשון. כלומר, פה זה המעבר מהריבית הנקובה לריבית אפקטיבית תקופתית. הריבית הנקובה היא 14%. והיא מחושבת פעמיים בשנה. עד כאן בסדר? קודם עשיתי, חישבתי את זה בנפרד, יצא לי 7%, ואז שמתי את ה-7% בנוסחה. בנוסחה הזאת למעשה אני, אני מאגד את הכל ביחד, גם את המעבר מריבית נקובה לריבית תקופתית, וגם באותו מהלך אני כבר עובר לריבית האפקטיבית שאני רוצה להגיע אליה. אז 14% שהריבית הנקובה מחושבת פעמיים בשנה, ולמה אני מעלה בחזקת 2? בדיוק, כי פה זה ייתן לי רק את ה-1.007, 1.07. ולמעשה אני רוצה לחזור לשנה, כי זאת הריבית האפקטיבית השנתית, זאת המטרה שאני רוצה להגיע אליה, ואני מעלה בחזקת 2, ויוצא אותה תוצאה 14.49%. שאלות? נחמד? אוקיי, נבוא ונסבך את זה קצת. לא. זה שרשום הרבה. זה לא אומר שזה קשה. לאט לאט. זוכרים את דנה? Yeah. אותה דנה. Yeah. דנה לקוחה חדשה בבנק הלאום. Okay. היא ביקשה הלוואה בסך אלף שקלים. אתם שואלים, בשביל אלף שקל הלכה לבנק? Okay. כן. Yeah. קורה. לתקופה של שנה. Okay. במילים אחרות? באה, לקחה הלוואה, ביקשה הלוואה של אלף שקלים. למשך שנה. כלומר, עוד שנה צריכה להחזיר את ההלוואה. הבנק אומר דבר כזה, תקשיבי דני היקירתי, הריבית על ההלוואה הזאת היא 10% לשנה, בסדר? היא לא מחושבת כמה פעמים בשנה, היא 10% לשנה. לקחת הלוואה לשנה, בסוף השנה תחזירי 10% ריבית. אבל, הבנק אומר דבר נוסף, תקשיבי, את לקוחה חדשה, מה לעשות? ברכות. דורש הפקיד עמלת פתיחת תיק הלוואה בגובה של 4.2%. <אז> כשהיא לוקחת את ההלוואה, לוקח גם עמלה. זה במציאות שאנחנו חיים בה, כל דבר שאנחנו עושים מול הבנק, אם זה משיכת כספים, אם זה הפקדת כספים, הכל כרוך בעמלות. לפני כמה שנים גם לא היו טורחים להגיד לנו על העמלות, ואז הגיעו תקנות שמחייבות את הבנקים להודיע. להודיע ולהגיד על כל דבר קטן, גם אם זה מתחיל להפוך למטרד, עמלת שורה, עמלת הקצאת אשראי, כל מיני עמלות. אבל כתוב, בנוסף דנה צריכה לשלם בסוף השנה עמלת סגירת תיק הלוואה בח בגובה של 50 שקלים. כלומר, ב יש עמלת פתיחה של 4.2 אחוז, שהיא נלקחת דרך אגב מסכום ההלוואה, לא ממקור אחר, ויש 50 שקלים שהיא משלמת. פה זה באחוזים, פה זה מספרים אבסולוטיים, זה לא אמור להטריד אותנו. בסופו של יום שואלים דבר כזה, מהי הריבית האפקטיבית על כל המהלך הזה? כלומר, מה כרוך בו המהלך? גם ריבית על, ספציפית על ההלוואה שהיא לקחה, גם עמלת פתיחת התיק, וגם עמלת סגירת תיק ההלוואה. רוצים לדעת שאני לוקח ומאגד את כל המרכיבים האלה, מהי הריבית האפקטיבית בפועל שדנה נדרשה לשלם על המהלך הזה? נעשה את זה בצורה מסודרת. אז יש לנו... הערך הנוכחי של ההלוואה הוא 1,000 שקלים, היום, נכון? כי היא באה ולקחה את ההלוואה, 1,000 שקל. ההלוואה היא לתקופה של שנה, n שווה 1. הריבית היא 10%. ופה למעשה יש לי את עמלת הפתיחה, ה-opening commission, שזה 4.2%, ויש לי את ה-closing commission, זה עמלת הסגירה, שזה 50 שקלים. עד כאן שאלות? מה זה 4.2%? 4.2% אחוז זה עמלת פתיחת תיק ההלוואה. זה מה שרשום פה, okay. הנה, דרש פקיד הבנק, מידן 4.2 אחוז מסכום ההלוואה בעת קבלת הכסף. כן, okay, מתוך האלף, 4.2% אחוז מתוך האלף, ברור? Yeah. ויש את עמלת הסגירה של 50 שקלים. אם אני בא ומסתכל על מה שקורה במהלך השנה, אז קורים כמה דברים. אני הולך איתכם שורה-שורה. ההלוואה שהיא לקחה היום, בגובה 1,000 שקלים, נדרשת לשלם ריבית. של שנה אחת, נכון? זה למעשה ערך עתידי של סכום חד פעמי. לקחה אלף, תצטרך להחזיר אלף כפול אחד פלוס אר, כמובן בחזקת אחד, לא חובה, אבל בעוד שנה הריבית. חוץ מזה יש עמלת פתיחה. העמלה משולמת היום, ולכן זה באותה נקודת זמן שבה אני אקח את ההלוואה. 4.2 נקודה שניים אחוז מאלף, ולמה זה במינוס? כי אנחנו מורידים את, את, אנחנו את, מורידים את, את, את זה מהכסף. מה לא, לא, נכון. אלף. נכון, זה לא מתווסף לה לכסף, אלא זה מנוקה מהסכום שלו ככה. בדיוק, נכון. בנוסף יש עמלת סגירה, בסוף אבל 50 שקלים. לא להתבלבל, לא לרשום את זה בהתחלה, זה בסוף, מבחינת כרונולוגית זה חשוב. ולמה זה פלוס? לכאורה הפלוס נראה אופטימית. אתה מחזיר עוד 50 שקל. סגרו לך את תיק ההלוואה? כל הפרוצדורות. כן, הכל עולה. כשאת מזמינה כרטיס לקולנוע, לא עולה, ואת מזמינה דרך האינטרנט. מי עובד שם? זה מול מערכת אוטומטית. עדיין את משלמת עמלה. גם. <ש> על כל דבר, את נושמת, יש עמלה. עמלה סגירה 50 שקלים? לא לטעות. לא לטעות. הפלוס הזה הוא לא חיובי בכלל. הוא לא <ש> אופטימי. <ש> הוא מתווסף למה שאני מחזיר פה. כלומר, זה מגדיל לי את ההחזר. כמובן, אם, אם אני בצד של פקדונות או חסכונות, אז זה טוב לקבל כסף. כאילו, כל מיני מענקים. אז במקרה הזה, כשאני רוצה לחשב את הריבית האפקטיבית, אני צריך לקחת בחשבון גם את העמלות וגם את הריבית על ההלוואה, אוקיי? לא להתבלבל. גם את העמלות, זה לא חייב שתהיה גם עמלת סגירה וגם על פתיחה זה יכול להיות גם רק פתיחה, זה יכול להיות רק סגירה, יכול להיות שלא יהיו עמלות בכלל, יכול להיות שגם במהלך הדרך גם יהיו עמלות, במקרה הזה לא. אז גם את העמלות וגם את הריבית. העיקרון... שימו לב, זה מאוד מאוד חשוב בשאלות כאלה עם עמלות. העיקרון שמנחה אתכם, צריכים לבוא ולהעריך עם כמה כסף יצאתם מהבנק בפועל, וכמה כסף בפועל אתם מחזירים לבנק, כשמגיע, נקרא לזה, יום הדין. כמה כסף שיצאתם מול כמה כסף שהחזרתם, ומחשבים את היחס, עוד מעט נראה איך. נתחיל עם מה? עם כמה כסף יצאה דנה מהבנק. ברור, נעשה את זה בצורה סיסטמטית, כהרגלנו. דנה קיבלה הלוואה בגובה אלף שקלים, אבל מה לעשות, פקיד הבנק חייב אותה בעמלה של 4.2%, אחוז, עמלה שנלקחת ממה? מסכום ההלוואה. ברור שהעמלה מנוקטת או מופחתת מהסכום שהיא קיבלה בפועל. כלומר, בפועל, הסכום שיצא ממנו נמוך מאלף, זה לא אלף. כמה נמוך, שוב זאת לא נוסחה שתהיה רשומה בדף הנוסחאות, רק עשיתי כדי לסדר את העניינים, יש לי את הערך הנוכחי של ההלוואה, ובגלל שהעמלה היא באחוזים אז עשיתי אחד פחות כדי לראות כמה נותר לי, אחד פחות העמלה, במקרה הזה עמלת הפתיחה, ואם אנחנו רואים את זה מתמטית, אלף שקלים שזה ההלוואה, אחד פחות, 4.2% עמלת פתיחה. בפועל דנה, לצרה או לשמחתה, אני לא יודע, תלוי במצב רוח, 958 יצא מהבנק. זה הסכום שאיתו יצא מהבנק, ברור לכולם? <שמע> שנייה, <שמע> עוד מעט תראה מה קורה כשהיא מחזירה בסוף, נעשה את זה גם בצורה סיסטמטית. זה ברור, יצא עם 958. תזכרו את זה, תניחו את זה רגע בצד. הצד השני זה לחשב... כמה כסף היא תחזיר בעוד שנה לבנק? דנה לקחה הלוואה בגובה אלף שקלים. זה שהיא שילמה עמלה, זה לא אומר שההלוואה היא לא בגובה אלף שקלים. הכל מחושב על האלף 1000 שקל. נכון לשווי. כלומר, הריבית היא תשלם על אלף, לא על 958, הריבית היא משלמת על אלף. הריבית של עשרה אחוז... מתווספת לקרן ההלוואה שתחזיר דנה בסוף השנה, נכון? בנוסף לאלף שקלים שהיא לקחה, היא תצטרך לשלם עוד עשרה אחוז. בנוסף לעשרה אחוז האלה, יש על סגירה של חמישים שקל, שגם היא מתווספת להחזר. ברור? כלומר, בסופו של יום, הכסף שתחזיר דנה כולל בתוכו גם החזר של קרן ההלוואה, אלף שקלים, גם הריבית בגינה. וגם עמלת הסגירה, ברור? אם אני בא ומציג את זה בצורה של אותיות וסימונים, אז הערך העתידי של הכסף, למעשה זה הערך הנוכחי של ההלוואה, אלף שקלים, בתוספת ריבית של שנה ועמלת הסגירה. אם אתם זוכרים, הנוסחה הזאת זה ערך עתידי של סכום חד פעמי. למה? סכום חד פעמי לקחה הלוואה פעם אחת, אלף שקלים, רוצים לדעת מה השווי בעוד שנה. אבל במקרה הזה של השאלה, או בסיפור הזה, יש את התוספת של העמלה. כלומר, אני מוסיף לערך העתידי את העמלה. ולמה מותר לי לעשות את הפעולה של החיבור בין המרכיבים האלה? כי זה אותה נקודת זמן, כל הכבוד. ואם אני בא ומציב את זה, אז הערך העתידי של האלף שקלים, אני מזכיר שוב, זה אלף שקלים, לא 958. כי מבחינת הבנק, ההלוואה שהיא לקחה זה אלף שקל. אלף שקלים, הערך העתידי לפי ריבית של עשרה אחוז, בחזקת אחד, או בחזקת כלום, אותו דבר, פלוס חמישים, שזאת עמלת הסגירה. יוצא אלף מאה חמישים, זה סכום הכסף שדנה מחזירה לבנק בעוד שנה. שאלות? שאלות? כשזה יותר מתקופה אחת. כשזה יותר מתקופה אחת. לא. אה, בסדר, אני חושף אותך לקשת וספקטרום יותר רחב של שאלות של עמלות. זה? עוד שנתיים. נניח עוד שנתיים, אז יהיה לך בעסקת שתיים. אוקיי, עושים סיכום של מה שקרה פה. סכום הכסף עמו יצאה דנה מהבנק הינו 958 שקלים. <מחובד> מכובד. לא מספיק, אבל מכובד. <מחובד> סכום הכסף שיצאה דנה היה 958, אבל סכום הכסף שהייתה צריכה להחזיר היה 1,150 שקלים. אני מזכיר לכם, על מנת לדעת... מהי הריבית האפקטיבית של כל המהלך הזה, צריכים למצוא את היחס בין הכסף שדנה צריכה להחזיר לבנק אל מול הכסף שאיתו היא יצאה מהבנק. איך עושים את זה? למעשה, זה לא איזושהי נוסחה, זה פשוט, יש פה היגיון. הסכום שנדרש להחזיר לבנק מול הסכום שאיתו יוצאים מהבנק, פחות אחד, כדי למצוא את הריבית. שאלות. כן. צריך להבין את זה, זה לא... אין יותר מדי מה לזכור פה בעל פה, בכל זאת. הסכום שנדרש להחזיר לבנק, 1,150 ראינו איך הגענו לזה. הסכום שאיתו יוצאים מהבנק, 958, יוצא 20 אחוז. חברים, 20 אחוז ריבית אפקטיבית, זה המון. 20 אחוז לשנה, זה המון. המון. נכון. ולכן גם בפרקטיקה, גם שאם קורה שאתם צריכים לקחת הלוואה ל... זה לא חייב לסגור חוב, זה גם יכול להיות למטרה טובה. לוקחים הלוואה, תיקחו בחשבון את כל המרכיבים. אל תהיו כלואים בתוך הנושא הזה של אוקיי, זאת הריבית של הלוואה, זה אטרקטיבי. חברים, שימו לב, יש דברים מסביב. זה לא לא. הסכום שאת צריכה להחזיר לבנק, חלקי הסכום שיצאת איתו לא, 8... מבנק. למ... למטה. לא, זה ש... מה שצריכה להחזיר, כן. בדיוק, כן. חשבתי אלף, חשבתי. המון! <אז> תחשוב אם היית לוקח מיליון שקל הלוואה, זה המון! זה המון 200 אלף שקל. <אז> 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 טוב, עם השאלה הזאת אנחנו נסיים. אוקיי, okay, נתונה ריבית נקובה שנתית. שימו לב, ריבית נקובה שנתית בשיעור של 10%. <אז> המחושבת חציונית. המחושבת חציונית, כלומר כל חצי שנה. אתם איתי? חשבו מהי הריבית האפקטיבית החציונית. מה התוצאה? מה התוצאה? טעות, חמישה אחוז. זאת התשובה. הריבית האפקטיבית החציונית. לא רציתי אפקטיבית שנתית. רוצה רק מנקובה לעבור לחציונית. בסדר, אבל אני לא רוצה לחזור לשנתית. אני רוצה רק את החציונית. אתה משאיר את זה שם למטה. כן, משאיר את זה שם למטה. 10% ריבית נקובה, פעמיים בשנה. הוא רוצה למצוא את הריבית לחצי שנה. מסתכלים על ציר הזמן, יש לי ריבית נקובה של 10%. נכון? זה מה שרשום בשאלה. הריבית הזאת מחושבת פעמיים בשנה, כל חצי שנה, ולכן פעמיים בשנה. וכמו שאמרתי קודם, יש לי פה מעבר מריבית נקובה שנתית לריבית תקופתית חציונית, או במילים אחרות, מעבר מריבית נקובה לריבית תקופתית אפקטיבית. יש שני חצאי שנה בשנה. ולכן אני מחלק ב-2. עם איזה נוסחה אני משתמש? rp שווה rc חלקי n. rp שווה rc חלקי n, כי למעשה אני מתחיל, נקודת המוצא שלי היא עם ריבית נקובה, היא מחושבת פעמיים בשנה, ולכן יוצא לי 5%. אם הייתי רוצה שנתי, הייתי עושה 1 פלוס 0.05 בחזקת 2 פחות 1. ואם הייתי רוצה לעשות את הכל במהלך אחד, <חל> אחד <וול פלוס חל> 1, 1 פלוס 0.1 חלקי 2, <חל> תוחם את זה בסוגריים בחזקת 2. ואם הייתי רוצה את זה לשנתיים, <חל> אבל מה בחזקת 4? אבל מה בחזקת 4? אה, 10 חלקי 2. 1 פלוס 0.1 חלקי 2, והכל בחזקת 4. ולכן, חברים, מאוד מאוד מאוד, מאוד <חל> <חל> חשוב, מאוד מאוד חשוב, העובדה שהריבית מחושבת כמה פעמים בתקופה מסוימת, זה לא בהכרח אומר שמה שיצא פה, ה-N פה, יהיה שווה ל-N בחזקה. כי זה מאוד תלוי לאן אני רוצה להגיע. כמו שאמרתי לכם קודם, אם אני רוצה לדעת מהי הריבית האפקטיבית לשנתיים, במקרה הזה, אז, והריבית מחושבת כל חצי שנה, זה אומר שהיא מחושבת ארבע פעמים, ולכן אני צריך לעלות בחזקת ארבע. ה-0.1 יחולק ב-2, למה? כי זה כל חצי שנה, אבל מה לעשות, יש ארבעה חצאי שנה בשנתיים, אני אעלה את זה בחזקת ארבע. ולכן, אל תיפלו למלכודת הזאת שהחלקי n שווה ל לn בחזקה, זה לא בהכרח. אוקיי, חברים? כן, זה לאן שאת רוצה להגיע, הטארגט שלך. כן, מחושב זה... מחושב זה כמה פעמים בשנה. חברים, תודה רבה. MEDIA